עכשיו, זוכרים את הנושא של בן אדם שהוא ירגיש בנוח להיות טיפש או משהו כזה? שבן אדם ירגיש בנוח להיות בלא יודע. מכירים משהו כזה? עכשיו יש לזה עוד איזה עוד היבט. הרעיון זה עד כמה בן אדם מרגיש בנוח לחוות שהוא טיפש. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהרבה פעמים, נגיד בן אדם, יש לו איזו מחשבה שלילית, והסיבה שהוא תקוע עם המחשבה השלילית הזאת, זה כי הוא לא מוכן להיות טיפש. עכשיו, באיזה מובן? מה זאת אומרת? יש לו משהו. מה? יש לו ידע, הוא אומר, אני בטוח, זה זה... לא, אבל יש פה משהו מעבר לזה. יש דבר שנקרא שאלות מפגרות, נכון? שאלות? שאלות מפגרות, שאלה מטומטמת, שאלה מפגרת, נכון? שאלה לא הגיונית. תן לי דוגמה, נגיד, לשאלה לא הגיונית. תן לי דוגמה לשאלה הגיונית. תן לי דוגמה לשאלה לא הגיונית. תן לי דוגמה לשאלה שמישהו שואל אותה, אתה אומר, הוא, יש לו בעיה. כן, יש, מדעתי את הטמפרטורה, היום מינוס 30 מעלות. לא, זה לא שאלה, זה אמירה. האם יכול להיות שיש מינוס 30 מעלות בתוך... לא, זה שאלה הגיונית. אז תן לי דוגמה לשאלה מטופשת, שאתה אומר, רק טיפש על כזאת שאלה. מישהו בא ושאל אותי, איך יכול להיות שיש מינוס 30 מעלות ב... לא, אבל אז אמר שהוא מניח הנחת יסוד שגויה. תן לי דוגמה לשאלה טיפשית. נגיד שמישהו אומר, אני יכול לעבור דרך השולחן הזה? אתה, מה הבעיה שלך? מה הבעיה שלך? שאתה לא, בגלל שאתה לא טיפש יותר מדי, אז אתה לא חושב על שאלה כזאת, כי זה טיפשית מדי, נכון? עכשיו, מה זה נקרא שאלה טיפשית? מה זה שאלה טיפשית? מה הופך שאלה לשאלה טיפשית? שהיא בעצם מטילה בספק הנחת יסוד מאוד בסיסית. נגיד, זה ברור לנו שאי אפשר לעבור דרך שולחן. ברור, אין פה מה לשאול. אפשר לעבור דרך קיר? ברור שאי אפשר לעבור דרך קיר. ולכן, אם מישהו ישאל אותך, תגיד, אני יכול לעבור דרך הקיר? כאילו, נגיד, אתה אומר לו, רוצה, אומר לך, דרך איפה לצאת, דרך איפה, דרך פה, דרך פה, אתה אומר, מה? יוצאים מהדלת, זה ברור. נכון? זאת אומרת, מה שהופך את השאלה לטיפשית, זה בעצם שהיא מטילה ספק בהנחות יסוד בסיסיות. עד כאן זה נכון? עד הבנת? מה זה בעצם אומר? זה אומר שכשבן אדם רע לו, הרבה פעמים הוא יכול לצאת מזה במציאות שאלות טיפשיות. לדוגמה, נגיד עכשיו רע לך מזה ש... קר לך, נגיד. לא, בוא נגיד רע, אוקיי. נגיד קר לה, היא קופת, ממש קופת מקור סובלת, אוקיי? עכשיו, איזה שאלות, נגיד שהיא רוצה לצאת מזה, איזה שאלות יכולה לשאול את עצמה? האם באמת קר לי? האם זה יעבור? אולי זה יעבור בקרוב? אולי זה לא כל כך גרוע? אולי אני לא אמות מזה, נכון? זה שאלות חכמות. אבל מה זה שאלות טיפשות, טיפשיות? אז מה אם קר לך? מה אכפת לך שאת סובלת? אז מה אם תמותי? זה שאלות מפגרות, נכון? אז אני אומר עוד פעם, בנאדם שרע לו, יש את השאלות החכמות. נגיד רע לו, הוא איבד כסף. אוקיי, אז הוא יכול לשאול את עצמו רגע, נגיד שהוא רוצה לצאת מזה, אז הוא יגיד לעצמו רגע, מי אמר שאיבדתי כסף, מי אמר שזה הרבה כסף, מי אמר שאני לא אצא מזה, זה שאלות חכמות. או מה זה שאלות הטיפשיות? מה אכפת לך שאיבדת, מה אכפת לך שתפטר, מה אכפת לך, אז אתה בטוח זה רע, אז מה אתה מרגיש, מה אכפת לך? זה שאלות מפגרות. אבל, כדי לא להרגיש רע, בן אדם צריך ללמוד לשאול שאלות מפגרות. השאלה אם הוא מאמין בשאלה. אתה הבנת מה אמרתי בן אדם שמרגיש רע, בן אדם שמרגיש רע והוא חכם, יש לו בעיה מאוד קשה. למה? כי אין לו אומץ לשאול את השאלות המפגרות. כי לא בכבוד שלו לשאול שאלה כזאת, זה לא... זה שאלה הזאת, זה שאלה מפגרת. לעומת זאת, אם בן אדם מרגיש רע ואין לו בעל לחשוב שהוא טיפש, אז הוא אומר לעצמו, מי אמור בכלל שזה רע להרגיש רע? למה? מי החליט את זה בכלל? עכשיו, שים לב, בן אדם קם בבוקר. הוא מהבוקר עד הערב מנסה להרגיש טוב, נכון? הוא מנסה להרגיש טוב, רוצה להרגיש טוב, מתאמץ להרגיש טוב וכו' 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 וכו'. עכשיו, אם אתה כל היום עושה פעולה ואתה עושה אותה בלי היגיון, זאת אומרת שאתה חכם או טיפש? טיפש. עכשיו, אם אתה תשאל את עצמך, נגיד אתה מהבוקר עד הערב 24 שעות עשית פעולה. מהבוקר עד הבוקר 24 שעות עשית פעולה. וכל הזמן רצית להרגיש טוב. ואחרי 24 שעות קורה משהו, ואתה תשאל את עצמך רגע, מי אמר בכלל שאני רוצה להרגיש טוב? השאלה מי אמר שאני רוצה להרגיש טוב, או מה אכפת לי שאני מרגיש רע, או מי אמר ש... אז מה אם אני מרגיש רע?
השאלה הזאת היא מוציאה אותך כמפגר, למה? כי זה בעצם אומר שעד אותו רגע אתה, אז מה, כל יום מה, אתה סתם? אז מה, כל מה שעשית כל הבוקר זה סתם? אתה כל יום מנסה להרגיש טוב, מה, אתה סתם מנסה להרגיש טוב, אתה משוגע? כי השאלה, מה אכפת לי שאני מרגיש רע, היא בעצם אומרת, אתה צריך להחליט, האם לרצות להרגיש טוב ולא לרצות להרגיש רע זה חכם, זה אמת, ואז במילה השאלה שאומרת, מה אכפת לי שאני מרגיש רע, היא שאלה מפגרת, או לא, לשאול, מה אכפת לי להרגיש רע, זה שאלה חכמה, ואז במילה זה שאתה כל היום רוצה להרגיש טוב, זה מפגר. ולכן השאלה היא, איך בן אדם מרגיש עם עצמו? אם בן אדם לא מרגיש בנוח להיות טיפש, לא מרגיש בנוח לא לדעת, לא מרגיש בנוח לחשוב שהוא קוקו, לא מרגיש בנוח לחשוב שהוא משוגע, אז ברגע שרע לו, אין לו אומץ לשאול את עצמו, אולי הנחות לעשות שלי שגויות לגמרי, אולי זה שאני מרגיש רע, אולי זה סתם. למה? כי אם הוא שואל כזה שאלה, זה בעצם אומר שכל הזמן שהוא רודף אחרי להרגיש טוב, הוא משוגע. כי אם אתה אומר שהשאלה, מי אמר שאני צריך להרגיש טוב, היא שאלה לגיטימית, במילה זה אומר שעד עכשיו, שכל הזמן ניסית להרגיש טוב, זה שיגעון. עכשיו, לעומת זאת, אם אתה מוכן לקבל את האופציה שאתה משוגע, אז נפתח לך עוד אופציות עכשיו, להרגיש טוב. אם אתה מוכן לקבל כאופציה שאתה משוגע, חולה נפש, שאתה צריך אשפוז, או גם אשפוז לעזור לך, אם אתה מוכן לקבל את זה לקבל, לתפוס את עצמך כמשוגע, מטורף, פרנואיד, הדברים הכי שאתה לא רוצה, חולה נפש, חולה רוח, כל הדברים האלה, אם אתה מוכן לקבל את עצמך ככזה, כאילו, אם לא תרגיש כל כך רע מזה שאתה כזה, מלחשוב שאתה כזה, זה פותח פתח שכשרע לך, אתה יכול להגיד, רגע, אולי אני בכלל משוגע, חולה נפש, חולה רוח, זה וזה וזה, ובכלל אני מדמיין את מה שקורה. אולי מה שאני רוצה זה בכלל לא נכון. תגיד, אתה אומר, אני לא רוצה שרביצו לי. אולי זה שאני לא רוצה שרביצו לי, זה כמו משוגע שלא רוצה שירדפו אחריו זאבים. אולי אין זאבים, אולי זה בכלל לא משנה מה שהמשוגע חושב. כי מה זה משוגע? בן אדם או שהוא חווה את המציאות לא נכון, או שהרצונות שלו לא נכונים, הפירושים שלו לא נכונים. עכשיו, אם בן אדם לא מוכן לחשוב שהוא משוגע, אז ברגע שרע לו, אז מה זה רע לו? רע לו זה אומר, הוא חושב, אני חושב שקורה משהו, ואני חושב שאני רוצה משהו. שני דברים עכשיו. האם אתה, עכשיו בשביל לצאת מזה ואתה בטוח שזה קורה, אתה בטוח שאתה רוצה את ההפך, ואז רע לך. עכשיו, בשביל שלא להרגיש רע, אתה צריך להיות משוגע. אתה בעצם צריך להגיד, הרצון שלי הוא יכול להיות שהוא שיגעון, ומה שאני חושב שקורה יכול להיות שזה בכלל לא נכון. אבל אז בעצם זה אומר שאתה צריך לוותר על הכבוד שלך, אתה בעצם צריך להיות מוכן להיות משוגע כדי לא להרגיש רע. הבנו, ולכן עוד פעם, בן אדם שלא בכבוד שלו, לא מרגיש לו בנוח להיות בטריטוריה של אנשים טיפשים. אוקיי? אז ברגע שרע לו, אז הוא לא יכול להתחבר, הוא לא יכול לשאול את עצמו, אז מה אם אני מרגיש רע? כי זה שאלה מפגרת, איך תשאל שאלה כזאת שאלה? ולכן המסקנה היא שיש מחיר לכל דבר, וזו המסקנה. המסקנה הפרקטית היא, מה המסקנה הפרקטית? הפרקטית היא ברגע שרע לך, אתה צריך להגיד, אוקיי, מה אני מניח, מה הנחות הבסיסיות, אם עכשיו הייתי ילד מפגר, מה הייתי שואל? הייתי אומר, מי אמר בכלל שזה משנה? אם הייתי קוקו, מה הייתי אומר? מי אמר שככה? מי בכלל לא הייתי חושב על זה, נכון? אז אולי זאת האמת. אולי אתה קוקו שאתה חושב את הדבר הרע. אולי הדבר הרע הוא שיגעון, והאמת היא שאין שום בעיה בכלל. אבל להגיד שבן אדם, בשביל שבן אדם יהיה לו אומץ להגיד, אולי אין שום בעיה, ואני רק מדמיין בעיה, זה בעצם להגיד, אולי אני משוגע. הבן אדם לא רוצה לחשוב שהוא משוגע. כי אז זה יכניס אותו לחרדה, ללחץ, לכל מיני תסביכים. ולכן, מי שלא מפחד להיות באולי אני משוגע, אז הוא יש לו יותר אופציות. עכשיו, בוא נשדרג את זה עוד יותר. בן אדם שלא מפחד להיות משוגע, זה גם מגדיל את הסיכוי שהוא יהיה חכם. למה? כי אז יש לו אומץ לשאול שאלות. אם אתה בטוח שאתה צודק, זה מה שדיברנו כל פעם. אם אתה חושב שאתה חכם, אתה לא תטיל ספק. ככל שיש לך יותר אומץ להרגיש שאתה משוגע, ככה אתה יש לך יותר אומץ לשאול שאלות על הנחות יסוד, וככה אתה כנראה תהיה יותר חכם. מה שיהפוך אותך לחכם זה המוכנות שלך להרגיש בנוח להיות משוגע. עכשיו שימו לב, כשבן אדם הולך ברחוב, או כשבן אדם יושב עם עצמו וחושב כמה אני חכם יותר מאחרים, הוא בעצם דופק את עצמו. למה הוא דופק את עצמו?
שנייה, לא, שנייה, שנייה. כשהוא אומר, כשבן אדם חושב שהוא יותר טוב מאחרים כי הוא חכם, מה בעצם התנאה שהוא שם לעצמו בראש? אסור לי להיות טיפש. אסור לי להיות טיפש פירושו, אסור לי להטיל ספק במה שאני חושב. ואז נדפקת בכל הצדדים. גם אתה לא יכול להיות יותר חכם, כי אסור לך להטיל ספק במה שאתה חושב, אז אתה מוגבל בידע שאתה יכול לצבור. וגם אם רע לך, אתה לא יכול עכשיו להגיד מי אמר שאני צוד, מי אמר שמה שהמוח אומר לי זה נכון, כי אני חכם, אם אני חושב שיש בעיה, אז יש בעיה. עכשיו, נגיד שבא משוגע, ואתה רואה ברחוב רץ משוגע, ואומר, רץ, הצילו, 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 ואתה אומר, מה קרה? אז הוא אומר לך, עכשיו זאבים רודפים אחריי. אתה אומר, הוא משוגע. עכשיו, השאלה אם אתה מוכן, אתה אומר, תראה איזה משוגע, ואז אתה מספר, תראה איזה פגשתי היום משוגע, אל תשאל מה קרה. השאלה אם אתה מוכן לחשוב שאתה המשוגע, זאת השאלה. אולי אתה משוגע? ואם אתה לא מוכן להטיל ספק, אז יש לזה מחיר. הבנו את הסיפור? את הבנת?